שלי ובחרתי להיות לוחמת במהלך ההגנה האווירית, חיל אוויר, שזה מאוד מעניין אותי. בטירונות אנחנו עושים הרבה דברים כיפים, אפשר להגיד. ימי סדאות, מדסים, אנחנו עושים מטווחי ירי, מלמדים אותנו איך לראות בנשק ובעיקר להחזיק נשק. אני זוהר חיים, אני גרה בקיבוץ כרמים ואני עכשיו במערך ההגנה האווירית. אני בחרתי לשרת במערך כי מבחינתי זה להגן על הבית, אני גרה ליד באר שבע ובצוק איתן שמענו הרבה אזעקות וכיפת ברזל היה משהו שהוא ממש שמר עלינו באיזשהו זמן. שמתגייסות בקרוב, אני רוצה להגיד שאם אתן מחפשות שירות שהוא גם משמעותי וגם משפיע באמת וגם יאתגר אתכם, מערך ההגנה האווירית זה המקום.